שרבנו אומר את זה בכמה מקומות בלקוטי מוהר"ן. רבנו אומר שנכון שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה ומצוות, וזה הכלים שלנו להתקרב אליו. אבל צריך לדעת שזה לא העיקר. כמו שאמרנו, זה העצות, זה הכלים להגיע לקדוש ברוך הוא. אבל יש כמה וכמה דברים יותר פנימיים שהם תכלית העבודה שלנו והמציאות שלנו פה. והדבר הראשון שהוא יותר פנימי, זה קודם כל תיקון המידות שלנו. זה צריך לדעת. אדם יכול להיות תלמיד חכם גדול, שזה דבר גדול מאוד מצד עצמו. אדם יכול להיות מדגדג במצוות שאין כמותו, וגם זה דבר גדול. אבל אם הוא לא עובד לתקן את המידות שלו, כל זה איננו שווה לי, אומר המן. זה לא התכלית. אם אדם לא מתקן את המידות שלו, אז זה כמו, לא נעים להגיד את זה, אבל זה חזל משתמשים בלשון הזאת, כמו חזיר עם נזם זהב בפה. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא שלח אותנו פה לתקן את המידות שלנו. אבל אנחנו באמת הרבה פעמים לא יודעים איך לתקן את המידות שלנו. ויש לנו הסתרה גדולה מאוד, הרבה פעמים אנחנו בכלל לא מכירים את המידות הרעות שלנו. אז הרבה אנשים מסתובבים והם בטוחים שהם צדיקי יסוד עולם, והם לא יודעים שעוד בהקפדות שיש להם בלב הם שורפים את החצי מהעולם. ואם אדם הולך ושומר את העיניים ברחוב, זה אמר לי פעם האדמו"ר מפוריסוב, אדם שומר את העיניים ברחוב, צריך לשמור את העיניים ברחוב, אדם הולך צריך לשמור את העיניים ברחוב, אבל אם אתה חושב שאתה שומר את העיניים כי אתה צדיק יסוד עולם, אז זה כבר לא שווה כל כך הרבה השמירת העיניים שלך. אתה צריך ללכת ברחוב ולשמור את העיניים, כי אתה יודע שאם אתה תרים את הראש, אתה שורף את כל העולם בתאוות שלך. אם אתה יודע את זה, אז ככה צריך לשמור עיניים. אז כל זה, הקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו, שנוכל לתקן את המידות שלנו. לכן הרבה פעמים, את הנקודה הזאת אנחנו לא מבינים. אנחנו לא מבינים שהקדוש ברוך הוא רוצה שנתקן את המידות שלנו. אדם אומר, אני לא יודע למה ביזו אותי, בגלל שביזו אותי היום למדתי פחות טוב. ביזו אותך כדי שתעבוד על מידת ההקפדה, על הגאווה שלך, לכן ביזו אותך. אבל זה הפריע לי בלימוד, כל הלימוד זה בשביל שתעבוד על הגאווה שלך. אז לא יכולת היום לעבוד על זה דרך הלימוד, אז תלמד פחות, אבל תקבל את הביזיון באהבה. וזה רבנו אומר בתורה סמך זין, חלק שני, אומר רבנו שתחילת השגת האמת, יש השגות אמת. אמרנו, התכלית של השגות האמת זה לדעת כמה השם טוב. כדי להבין את זה, צריך לדעת שתחילת העבודה שלנו, זה קודם כל לתקן את המידות שלנו, ולצאת מהתאוות המיותרות שמהעולם הזה. לכן הקדוש ברוך הוא מסובב עם האדם סיבובים, כדי לעזור לאדם לתקן את המידות שלו. אז זה מה שרבנו אומר, רבנו אומר, זה עבודתנו בעולם הזה. עבודתנו בעולם הזה זה התכלית, למעין עולם הבא, ידיעה שלמה, ידיעה זה הסכמה של המוח והלב, שהכל מה שהשם עושה לטובה, ואיך אדם יודע שהוא מסכים לזה בלב, כמה שאדם שמח, ככה הוא ידע שהוא מסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בלב. עצבות או כעס או הקפדה, זה אי הסכמה עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. שאדם לא חושב שזה אדם, כמעט היום 70% מהגברים, אני לא מדבר כרגע על אנשים, זה לא שזה שונה הרבה, אבל אנחנו מדברים על הגברים. אז 70% מהגברים בטוחים שהכישלונות שלהם בחיים זה בגלל האישה. זה מאיפה זה נמשך? איך 70% חושבים את זה? הכל זה נמשך מאדם הראשון. איך שהוא אכל מעץ הדעת, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, אכלת? מה הוא אמר לו? פרשת בראשית, זה כמה שעות אחרי שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון. אחד הדיבורים הראשונים שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מה הוא מדבר איתו? תלונות על האישה, האישה אשר נתת עבדי. עכשיו נבראת, כבר אתה יודע להתלונן על אשתך. ואם האישה בסדר, אז הילדים, תמיד נמצא מישהו כבר להתלונן עליו. אז זה רבנו אומר, שהדעת האמיתית שאדם יודע, זה לא רק שאדם יכול למסור שיחה שכלית על זה, אלא שאדם מרגיש את זה בלב, וההרגשה בלב, זה השמחה והאהבה. כשאדם מרגיש שמחה ואהבה, אז האדם ידע שהוא התחיל לקנות את הדעת השלמה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.